גרייפ, לשאלת הווי נגמרה הסוללה. אמא ואבא לא בבית ומשעמם לי. יש לי משחק נהדר בשבילך. קוראים לו תנו לחתול לישון בשקט. בבקשה, גרייפ. טוב, נו, אתה כזה תינוק בכיין. תגדיר מסלול להרפתקה. אני אביא את שקיות הנייר שציירנו עליהן את הכובעים המגוחכים. אני הוא קוסם מזג האוויר. שליט האדמה הזאת. הללו את מלך הגשמים. בוא ננסה את זה שוב. אני הוא מכשף מזג האוויר. שליט האדמה הזאת. אדוני, העיקרים מתמרדים. תראה, הדרך לרפא את המחלה היא לשפשף חזיר מת על כל הגוף שלך. לא, צריך לשטוף ידיים. במים ספוגים בחזיר מת. מה עלינו לעשות, אדוני? ויהי גשם. מכשף מזג האוויר. הפכת את השדות שלנו לבורות בוץ. עכשיו אנחנו מורדים באמת. נו באמת, כולכם עומדים למות מהמגפה בכל מקרה. עדיף להתחיל מחדש. לא נראה לי שהבנת. החלטנו לסלק אותך. שכרנו נינג'ות. אתם זלזלתם בי, משום שגם לי יש נינג'ות. היה! שניהם דקרו אחד את השני בחרבות של עצמם. זה מה שקורה כשסוחרים נינג'ות במחירים של שוק איכרים. רוצה לאכול צהריים? תראה, כל מה שאני אומר הוא שעליך לתת לדמוגרפיית הזומבים הצומחת הזדמנות. חכה שנייה. משלחות? זה נהיה משעמם. אתה צודק, צריך להוסיף קצת פלפל. משלחות של פיראטים? אתה יודע, אי אפשר להוסיף פלפל עם דוגמאות גנריות. אתה צודק, אנחנו צריכים משהו חדש ומקורי. משהו ייחודי לגמרי משלנו. אנחנו אנשי הפירמידים, והגענו לכאן כדי לכבוש אתכם. אולי זה קצת מקורי מדי? הקניבלים עודפי המשקל מלפידיה מתקדמים ברפסודות שבנויות משומן חזיר טהור. אנשי האוקיינוס מבת ימיה מצאו פתרון לבעייתם לעבור לאדמה יבשה, והם כאן כדי לכבוש את האדמות הלא מתורבתות הללו. אבל חכה, אוכל האדם חד עין וחד הקרן הסגול ומעופף. נראה לי די טוב. רובוט שעלה בעוב מתוך גאווה יעשו, אף על ספינתו העשויה מאש, מחזיק בשרביט אפל של מוות צללים. כדור הארץ נסדק לרווחה, ולבה נשפכת ממנו. אורגון השכוח נולד מחדש, ומחפש נקמה בכל אנשי העולם. 1000 שנים של אפלה, גשם של אש יורד מן השמיים, שיטפונות, הוריקנים. אוקיי, הקרב הזה יקבע את גורל היקום. אני מוכן. גם אתה מוכן? מוכן ומזומן, אז בוא נלחם. היי, חזרנו. פינת, הנה הבאתי לך סוללות לנינטנדו, כמו שביקשת. טוב, נראה לי שאני אחזור לשחק מריו קארט. יפ. מי הציף במים את כל הסלון?